ג'וניור. ועכשיו נעבור לדונלד נאמבר 2. על הדונלד הזה אנחנו כבר זילפנו גבינת שמנת, ועכשיו גם נזלף מעליו ממרח פלפלים. אז יש לנו פה ממרח פלפלים בסקית זילוף, ועכשיו אני עושה מין זיגזג כזה מעל. למעלה למטה, למעלה למטה, למעלה למטה. זה נראה ממש כמו דונלד אמיתי. מושלם. אז דונלד נאמבר 2, צ'ק. ועכשיו עוברים לדונלד נאמבר 3. three, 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 one, two, three. אז על דונאט נאמבר 3 אנחנו שמים גבינת שדר. תראה איתי, הפרוסה שלנו היא מרובעת, ואנחנו רוצים להפוך אותה לעיגול מושלם כזה, ובשביל זה אנחנו צריכים ללכת ל... קיר הקורצנים! קיר הקורצנים, היי! איזה יום מדהים, היי! קיר הקורצנים, היי! איזה יום מקסים, היי! בוא ניקח את הקורצן הזה. הוא מתאים לנו? בול! הוא פרפקט! הם פרפקט! הלו בונבונים! מיס דונאט? אתם אמייזינג! מדהימים! ולכל אחד מכם מגיע סמיילי! סמייל זה חיוך באנגלית! איזו מדבקה בונבונית! תנק יו! ביי! סמיילי, איזה מדהים! היי, איזה יום מקסים! היי! אז אני לוקחת את הקורצן העגול ומניחה אותו פה, וקורצת. מצחיקה. עכשיו אני באמת קורצת. אני מפעילה טיפה כוח, בוא נוציא את השאריות, ואופה. איזה עיגול מושלם. אבל חסר לו חור, כי אנחנו רוצים שהפרוסה של הצ'דר תשב בול על הדונאט. אז יש לנו פה צנטר. תודה רבה. ואני אעשה חור בול באמצע. אופה! איזה מושלם! לגמרי. ניק ג'וניור.